האולפן הפתוח, ערב טוב עם ישראל מירושלים, בירתנו הנצחית, ירושלים השלמה, forever, תמיד, תזכרו, לא יעזור לאף אחד כלום, כל אלה שמנסים, תמשיכו לנסות. אנחנו כאן באולפן הפתוח, יחד איתכם, וגם באמצעות דפי הפייסבוק של חדשות 04-04 וערוץ 20, ולפני שאומר לעמיתה ערב טוב, אני חייב משהו אליך, אדון כוכב ההקלטות מנדלבליט. מזמן לא דיברתי עליך, יומיים, יום, לא יודע כמה. תשמע, הדהים אותי היום לראות איך יצאת מקצפך בזעם ושיגרת מכתב לשרים, אדון מנדלבליט, הרי כל כך משעמם לך בלי איומים, ואיימת שבגלל שמדליפים מישיבות הממשלה לעיתונאים, נו נו נו, כי אתה תפתח בחקירה פלילית, נו נו נו. אז אני מסכים איתך שאסור להדליף, ואני מסכים איתך שצריך לפתוח בחקירה, אבל אתה, אתה מדבר על הדלפות, אתה מנדלבליט. אתה ש... איך אמרת לאשכנזי? ככוכב ההקלטות, שניכם שם הכוכבים. שמתי מישהי שתשמור עלינו. אתה. אתה שסביב אותך הקרובה, וכנראה גם אתה, הדלפתם מחקירות נתניהו. וזה לא צריך, לא מצריך חקירה. שזה ידוע שזו עבירה פלילית, לא אולי כמו ישיבות הממשלה. ידוע. זה לא צריך לפתוח אדון מנדלבליט בחקירה. אתה, כן, אתה אדון מנדלבליט, אתה זה ששיקרת בחקירות שלך, באותה פרשה שדחפתם לה את השם הרפז. מה הרפז קשור לעזאזל? מה? אתה קשור, אתה, פרשת מנדלבליט אשכנזי, זו הפרשה, אותה פרשה שאתה הדלפת לו בעבירה פלילית. איך כתב היועמ"ש קודמך, איך הוא כתב? עבירה ברף הנמוך, גנב קטן, לא גנב גדול, גנב קטן, אבל פלילי. פלילי מנדלבליט, אותך צריך לחקור, ויפה שעה אחת קודם, נכון, עברו שנים, אבל הגיע הזמן. אל תטיף מוסר על חקירות והדלפות, כי אתה הכוכב הראשי בישראל בעניין הזה, תתבייש לך. המכתב הזה שהוצאת היום, קודם כל לך לראי, ואיך אומרים? קשוט עצמך, ואחר כך קשוט אחרים. פשוט תתבייש. לימור יקירתי, ערב טוב. טוב, תשמע, אחרי ספיץ' כזה... אין מה לומר, לא באמת, זה ציניות ועזות מצח שאין כמוה. אבל כנראה שמנדלבליט רגיל להדליף רק אחרי ארוחות צהריים, אתה יודע, זה רק אחרי פגישות עם עיתונאים, קפה, צהריים. במקרה נתקלנו, עם איפור הייתי גם, במקרה, התאפרתי, מה? זה לא קורה תוך כדי ישיבת ממשלה, אז כנראה שזה בסדר. אז זה בסדר. טוב, מדהים, מדהים כל הסיפור הזה. רן. ערב טוב. ערב טוב. נפלא, שנמשיך באנרגיות הטובות. יש אנרגיות, תשמע, אני כל פעם רואה את הדברים שלו, ואני ככה, פתאום אני נזכר, תשמעו, אני מכיר את ההקלטות, אני מכיר את החומר. חתיכה תתבייש לך שם, אתה, מי אתה בכלל? שאתה תדבר על הדלפות, מי אתה? לך תחקור את עצמך. לך תורה לחקור את עצמך, צא גבר. אבל אתם חבורה של פחדנים כולכם שם. כולכם פחדנים, אתה שומר עליו, הוא שומר עליך. זה שומר עליו, זה שומר עליו. בסוף הכל יתפוצץ כי... אתם יודעים, שומרים יש בירושלים, אנחנו בירושלים, אנחנו שומרים, אנחנו בסופו של דבר, לא נוותר לכם, לא נוותר. ואיפה כל אלה שמאיימים עליי בחקירות, בחקירות, איך קוראים לזה, תביעות, כל הם מאיימים עליי. אדון גליקמן כתב לפני, מי יודע, מתי הייתה לי ומידה? הנה, זה כבר מגיעים לתבוע אותך. כן, לא, שכבר חוקרים אותי, העלו אותי, הייתי אצל יעל דן בגלציה, אומרת לי, אבל כבר חוקרים אותך. עוד לא נולד השוטר שיחשוב בכלל לפתוח בחקירה, אדון גליקמן, שליחו של מנדלבליט. אל תאיימו עליי, אני פשוט לא מתרגש מכם, מעולם גם לא אתרגש, תדעו את זה, תלמדו, תבינו, תפנימו, אני אמשיך לדבר עליכם, אני אמשיך לומר עליך, מנדלבליט, שאתה שקרן, כי אתה שקרן, יש לי הוכחות. אם אתה חושב שאני משקר או מוציא דיבתך, קח אותי לבית משפט, בוא נוכיח מי שקרן, אני או אתה. וכל עם ישראל יודע מי השקרן, אני או אתה. יש רק אחד, וזה אתה. אז בוא נלך. ואדון יאיר לפיד, אם כבר דיברנו, סלחו לי שאני מנהל לכם את הזמן. אם אנחנו בענייני שקרנים. אם כבר כן בענייני זה, אדון יאיר לפיד, שהתראיין לפני הבחירות, אני תובע את בועז, כתבת לי שאתה תובע אותי. תתבע כבר, חלס. מה אכפת לך? אתה באמת לא עושה כלום עכשיו. אין, חשוב דבר על הראש, חוץ מפה סטטוס שם, סיבת עיתונאים. תגיש נגדי תביעה, מה הבעיה? הלו, יש גם בני גנץ. גם יהיה מלאי ב2.5 מיליון שקלים. אבל אפילו מכתב התראה עוד לא הגיע. אני מחכה, מתחנן, בבקשה, תעלה ל3 מיליון. הנה, בקשיש, קדימה.
נזכרתי בעוד אחד. אחד שהתמודד על ראשות עיריית ירושלים, ראיתי אותו באולפן פה לפני כמה זמן, עופר ברקוביץ'. איזה רעש הוא עשה, אני אתבע את ערוץ 20, את בועז, שאמרנו שהשמאל מפעיל אותו, ועומד מאחוריו. איפה נעלמת? עופר, שנתיים, כמה עברו מאז? שנה, שנתיים, כמה עברו? לא מאז הבחירות, זה התחיל עוד לפני. אתם לא מוצלחים, חברים. אז כנראה שמה שאני אומר, לא כנראה, מה שאני אומר נכון, אבל גם אתם יודעים שהוא נכון. זה כל ההבדל בינינו. טוב, יאללה, ננקה את השולחן, נתחיל תוכנית, בלבלת את המוח, מספיק, עוד מעט כבר הפסקה, זה כבר לא נורמלי. בוא נפתח עם כל הנושא של בגץ, כל העתירות האלה, כל המשחקים האלה. יש פה התארגנות ממש מטורפת, אומרת, של כל ארגוני השמאל, אני קוראת להם ארגוני שמאל, לא איכות שלטון, לא שום דבר אחר מעניין אותם, שהמטרה שלהם היא להתערב ברגל גסה, בהחלטה של הבוחר, ולגרור את בגץ לתוך הסיפור הזה, בצורה כזאת שהוא, לדרוש ממנו אחד, לבטל חוק יסוד מפורש, ולהפר את זה בצורה כל כך בוטה, להפר את העניין של חזקת חפות שיש לאנשים במדינת ישראל, לבטל את זכות הבחירה של אנשים, וכל זה הם עושים, אני מזכירה לכם שהוגשו כבר 4 עתירות עד הבחירות האחרונות, שבהן בג"ץ אמר, עוד מוקדם לדון בנושא הזה. הוא לא אמר נתתם, לא לדון, בדיוק, מוקדם. בדיוק, שזה מזעזע בפני עצמו. אז נתתם לציבור לצאת, להצביע, לבחור, לקבל בעצם הממשלה הזאת, קיבלה את רוב קולות העם בישראל, ועכשיו בג"ץ יבוא ויגיד, אני מונע הקמת ממשלה במדינת ישראל, ובעצם במהלך הזה הוא לא מפיל בנימין נתניהו, הוא מוציא את כל המדינה לבחירות רביעיות בימי הקורונה. זאת האחריות, זה הסיפור שצריך להיות פה. עכשיו, איך הם עושים את זה? שזה גם נורא מעניין. אז יש את העתירה, את אומרת, הראשית, כן? נגד בנימין נתניהו, ושוב, בניגוד לחוק, בניגוד לכל מה שאנחנו יודעים שקיים וכתוב, ומיליון המצאות ודברים שמנסים ללכת סחור סחור ולהכיל את בגץ בסיפורים משפטיים שאולי, אולי, אולי הצליחו לשנות את מה שכתוב בחוק. הם הולכים עכשיו גם על כל מיני עתירות קטנות על ההסכם הקואליציוני עצמו, כדי לנסות לחרסם את ההסכם, כי התקווה שלהם שאולי הם יצליחו לחרסם את ההסכם מבפנים, הקואליציה הזאת לא תקום. אז אני רוצה להגיד דבר נורא פשוט, שאמרתי אותו אתמול, ואני אחזור עליו מעכשיו כל יום. מי שלא רצה את בנימין נתניהו לחצי שנה בבחירות הקודמות, קיבל אותן אחרי הבחירות האלה, קיבל אותו אחרי הבחירות האלה לשנה וחצי. ומי שילחם שהוא לא יהיה שנה וחצי אחרי הבחירות האלה, יקבל אותו בבחירות הבאות. היא נראה לי שהוא קיבל 4 שנים. לא, נראה לי 3. בבחירות הבאות תהיה ממשלת ימין. ימין שלא יהיה עוררין, הוא יקבל 4 שנים ברציפות. בבקשה, תתערבו. אני מקווה, אני לא כזה אופטימי לגבי הימין ימין, אני חושב שלא פה ימין ימין אף פעם. אבל הפעם יהיה, הפעם אנשים יתעוררו. תשמע, היום, עד היום כשאמרת לאנשים בגץ, הייתה איזושהי יראת כבוד, באמת, שאנשים פחדו לחשוב בכלל שזה יכול להיות כל כך קונספירטיבי. כן, בוא תשלים כמה אנחנו בהפסקה, גנבתי לכם כל התוכנית היום, כן. אז אני אומר ככה, זה נכון, אבל אני שמח שבצד יותר לאומי מבינים שבגץ זה נושא שצריכים לטפל בו, אבל היו מתי מעט בעבר שכן הגישו המון הצעות, כי אוקיי, הבנו, יש בעיה, המחנה שלי, המחנה הלאומי, לפעמים שוכח, צריכים גם לפתור את הבעיה, אז איזה הצעות יש? ויש המון, זה יכול להיות שהשינוי ועדת שופטים, המינוי שופטים, זה יכול להיות להכפיל את כמות השופטים כדי שיהיה יותר מגוון, זה יכול להיות לעשות חוק יסוד חקיקה? חוק יסוד חקיקה, אבל יגידו שהוא לא יעבור בגץ. זה יכול להיות לפתוח בית משפט נוסף שהוא רק מתעסק בנושאים חוקתיים ולשם ימנו שופטים אחרים. יש המון פתרונות, אבל את יודעת מה חסר ומה תמיד היה חסר בנושא הזה? 61 אצבעות מהצד הימני שמבינים שיש פה בעיה בדמוקרטיה. זה שהשמאל הפך את זה לנושא של ימין ושמאל, זה הטעות, כי זה נושא של האם אתה בעד דמוקרטיה, או האם אתה בעד מועצה סגורה שתקבע לכולם איך צריכים לחיות. טוב, שנייה לפני הפסקה, רק נגיד שמפרגנים לכם רן, איזה דברים נפלאים, ולימור, ואלי חג'בי אפילו כותב, בוא אז תמסור ללימור שאני חולה עליה. אני תמיד ממליץ לומר, אני בריא עליך. ובקורונה במיוחד, אני בריא. עדיף מאשר חולה, זה מילה שלילית על משהו חיובי. אני בריא עליך, איזה יופי. הפסקה קלה ואנחנו מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, יש המון שבריאים עליכם כאן. לימור, רצית להשלים משהו בעניין? כן, אני רוצה להגיד עוד משהו. ואין בגץ. אין, בגץ יעסיק אותנו כרגע. ודין גבוה לצפצוף על מדינת ישראל, כן. יעסיק אותנו כנראה עוד הרבה בימים הקרובים. ומאוד מאוד חשוב להגיד, בעיקר לצופים הימנים הטובים שלנו, שצריך להבין, הימין הפסיק להיות פסיבי. אין יותר לשבת בבית ולבכות מול הטלוויזיה ולקטר. בשנייה שאתם שומעים שנקבע דיון בבגץ,
כולם מתייצבים. פשוט מגיעים לירושלים ונעמדים שם, בין אם בתוך בית המשפט ובין אם מחוץ לבית המשפט, הגיע הזמן לעשות מחאה. מעבר לזה שיהיו ארגונים ימניים שעושים הרבה דברים משפטיים, הציבור צריך להתחיל להצביע ברגליים, בדיוק כמו שהשמאל עושה, זה התפקיד שלנו עכשיו. לא לשבת בשקט, וגם פה אני קוראת לערוץ 20 לפנות לבגץ ולבקש שהדיון ישודר בשידור חי. שזה עוד פעם, זה חובה, הייתי אומרת, מוסרית לאומית, אם הולך להיות כזה מהלך התערבותי, חייב שכל בית בישראל יראה מי גרר את מדינת ישראל לבחירות רביעיות ומי פירק את כנסת ישראל מכל נכסיה. אתם מכירים שניכם את המושג בקשת רשות, נכון? כן. להגיש אנחנו נצטרך עוד הרשות בכלל כדי להגיע לבגץ. ערוץ 20, בגץ. עד למדרגות. צריך להגיש בקשה, האם אנחנו יכולים? בקשת, זה לא אותו דבר בעניין הזה, אבל מובן העניין. טוב, אנחנו רוצים לדבר, תשמע, כותבים לי כאן וביקשתי ממך, כותבים לי כאן יום אחר יום, אתמול, ושלשום, וב-04, וכל הזמן, וגם היום, בשידור חי שעשינו קודם טיפה קדימון לתוכנית, כדי לשמוע מאנשים גם שמעלים שאלות גם לפני, וכתבנו כמה שאלות, הנושא של תקציב המדינה, תקציב המדינה, השמאל מציג אותו, שאתה מקשיב לשמאל או שליחיו, מדהים, חרדים, חרדים, שמרדים, בוא, קח את הזמן שלך, לפחות מה שאני ככה קשקשתי, ותדבר. בשמחה. אז אני אנסה להסביר את זה בצורה הכי פשוטה, מי שהוא כלכלן וצופה בי שלא יכעס, כי אני מנסה לעשות את זה בצורה באמת שכל אחד יוכל להבין, כי לפעמים כלכלה נשמע כל כך... לא מעניין אותנו אם הוא יכעס, אתה יודע. לא, כי לפעמים כלכלה זה נשמע נורא נורא מפחיד, בוא נעשה את זה בצורה הכי פשוטה. למדינה יש הכנסות ויש לה הוצאות. מה זה הכנסות של המדינה? זה המיסים שלנו, מס הכנסה, מס ערך מוסף, זה אגרות מסוימות. מזה המדינה מרוויחה, רוב ההכנסות שלה. ויש לה גם הוצאות. אתה יודע מה הדבר שהממשלה מוציאה עליו הכי הרבה? החזר חובות. כי המדינה, כמו הרבה ישראלים, מוציאה יותר ממה שהיא מכניסה. זה בסדר, לא צריך ללחץ מזה. יש דבר שנקרא צמיחת המשק. מה זה צמיחת המשק? משנה לשנה אנחנו בעצם מרוויחים יותר. אני בונה על מה שאני אכניס בשנה הבאה. ומדינות מתנהלות ככה, זה בסדר. אז קודם כל, על מה הכסף הולך? בראש ובראשונה, על החזר חובות. דבר שני, הרבה פעמים אנשים חושבים שזה הולך על תקציב הביטחון, לא, ביטחון מספר 3, לפני זה יש לנו את החינוך. אז כשאנשים אומרים, אוקיי, אז הכסף לא בניצר להתאמר, או הכסף לא בישיבות, בוא רגע נבין איך אני מנתח את זה. זה לפיד אומר, ליברמן אומר, בוא, כשאתה אומר אנשים, בוא נשים את האנשים, הרי... זה היה סתיו שפיר שאמרה, שבזכותה לא עוברים... איפה הכסף? עד שגילינו שאיפה הכסף של לפיד? באינסטגרם ובפייסבוק. לא, לא. הם מבזבזים מיליונים שם. גם לפיד לא מספר אף פעם על הכספים הייחודיים הקואליציוניים שהוא מבקש. זה כספים שהוא מעביר... אבל זה היה קצת... אני אתן לכם את כל... אז אני עכשיו רוצה להבין אוקס. כמה עולים לי חרדים? אז רגע, נניח שאדם הוא חרדי, ולא עלינו, החליט שהוא יוצא בשאלה... אז לא הבנתי, עכשיו הביטוח לאומי שלו משתנה, כאילו עכשיו אני צובע את הכסף בצורה אחרת, או אפילו לא עלינו, כל הישיבות אומרות, אנחנו עוברים לתיכון על הידה בירושלים. הבנתי, אבל עדיין זה עולה כסף, אגב, כנראה יעלה הרבה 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 יותר. אז איך אני יכול לצבוע משהו ולהגיד, זה כסף שהולך לחרדים? אז האמת שאני לא יכול בדיוק, מכיוון שתקציב המדינה הולך לפי משרדים. אבל אני אעשה בערך, אני אעגל את זה, אני אגיד כמה כסף הולך לכל הישיבות, וכמה כסף הולך למשרד לשירותי דת, למרות שזה משרד שמספק לא רק לכולם, את כולם, לא, אבל קדישה, אבל בוא, זה, נכון, אבל בוא, מה שנקרא, נותן את זה. כן. אז אני יכול להגיע לבערך 2.3 מיליארד, בוא נפרגן, נעגל את זה ל-3 מיליארד. 3 מיליארד, ואני, מה זה מתחתי את זה לקצה? זאת אומרת, ספרתי כאן מלא מלא דברים מעבר. תקציב המדינה הוא בערך 400 מיליארד שקלים. החובות הם בערך 85 מיליארד, החינוך הוא בערך 60 מיליארד, ביטחון בערך 55 מיליארד. זה אומר שאנחנו מדברים באמת על משהו שהוא פחות מאחוז, והפרסתי למעלה בטירוף. לאוכלוסייה שמהווה כאילו 20%. נכון, למרות שזה חישוב שהוא... לא, אם עשית חישוב נדיב לכאן, אז... נכון, אבל הם נהנים גם משירותים אחרים, שולחים על דברים אחרים. אבל בואו נקביל את זה לדברים אחרים. מה זה עוד בערך 2.5 מיליארד? משרד התרבות והספורט. כן, פחות או יותר, אז לא הבנתי. כן, חרדים משחקים כדורגל, אתה יודע. הם הולכים להופעות בבימה. בדיוק. עכשיו, אם אני אקביל את זה לעוד משהו, למשל ההשכלה הגבוהה. ההשכלה הגבוהה זה בערך 11 מיליארד, פחות או יותר. אני יכול לקבל טענה שאומרים, אבל חלק מהדברים שאני עושה בהשכלה הגבוהה, אני חייב את זה כדי לפתח תרופה. אוקיי, יש גם מישהו שלומד ספרות צ'כית באוניברסיטה העברית, לא מזלזל, אבל אם מישהו לומד ספרות צ'כית ואני מוציא על זה כסף, אגב, יותר ממה שאני מוציא לישיבות, אז כדאי לעשות כאן איזשהו תחשיב נכון. האמת שהדברים שעולים לנו הכי הכי הרבה זה מה שנקרא הפנסיה התקציבית. הפנסיה התקציבית מדובר במשהו שהוא קרוב ל-600 מיליארד. זה אומר שאם אני מבטל, אני אומר, אני השנה לא מוציא שקל מהמדינה,
אני עדיין לא יכול לשלם את כל הפנסיות התקציביות. בכל זאת, זה... צריך איזה מענק איזון עצמאי. מה שקרה למי שלדע, הפנסיה התקציבית זה מהדור של פעם, בעיקר אנשי צבא, אבל גם אנשי ממשלה, אנשים מהשירות הציבורי. כל המגזר הציבורי. רוב המגזר הציבורי, שהוא לא היה בפנסיה סוברת כמו שכולנו נמצאים בה, אלא הוא קיבל ישר פנסיה, וברוך השם... מה שהגדיר פעם נתניהו שומנים. כן, אנחנו באמת חיים במדינה שבה האזרח הרזה, מה שנקרא העצמאי בדרך כלל, בעל עסקים, סוחב מעליו את המגזר הציבורי. וזה פחות כדאי, כי אמרנו, איך המדינה מקבלת את ההכנסות שלה? מהעסקים. זאת אומרת, אני חושב שבאמת כל מי שעובד בשירות הציבורי הוא אדם טוב, הוא בא לשרת את הציבור, אבל צריך להבין שהוא לא מייצר. זאת אומרת, הוא בסוף מוציא כסף. זה עוד יותר חשוב מה שאתה אומר בימי קורונה. כשעסוקים עכשיו בזה שאנחנו הולכים להיכנס למשבר כלכלי ארוך טווח, שוב, לא תלוי במדינת ישראל, למרות כל הרזרבות שהיא נכנסה איתן לתקופה הזאת, לא ייתכן שהפרה הקדושה הזאת של הפנסיות התקציביות יפסחו מעליה. זה פשוט לא ייתכן שכל אחד יכניס יד לכיס, ורק שם אף אחד לא יגע בהם, וגם בסיעני... אבל אנחנו לוקחים כרגע את הנושא הזה לתקציב כדי להבין מהו, ואני גם ביקשתי ממנו להוסיף עוד דבר שהצופים מבקשים איתנו, הפן החרדי שהם ממציאים כל הזמן, ובסוף מגלים שהם מקבלים אולי הכי פחות. ופה צריך להגיד על החינוך, הסיפור של יולי תמיר וחוק נהרי, שזה גם הצביעות של השמאל. הם נורא טובים בלדבר נגד החרדים כשהם לא צריכים אותם לממשלה. אבל כשהיו צריכים אותם לממשלת אולמרט, העבירו את חוק נהרי, קבעו שבתי ספר ייחודיים, תרבותיים, יקבלו מימון, כלומר, בתי ספר שאינם מוכרים ואינם רשמיים, יקבלו מימון מהמדינה כדי לאפשר לחרדים להיות בממשלה. ואני יכולה להגיד לכם שבמהלך עקיף, כדי שפרס ייבחר להיות נשיא המדינה. זאת אומרת שאין להם בעיה עם תקציבים, זה בכלל לא רלוונטי אם זה חרדים או לא, זה הכל שאלה של פוזיציה. אני רק חוזר אבל באמת לפן היותר יבש, אני אתם תגיד לך מוסיפים את הפלפל. תחזור, תחזור לעניינך, לא מתרגם. אז אני אומר, אז כשמדברים על הכסף שהולך לחרדים, ואני באמת מנסה לזקק את זה לדבר שהוא רק חרדי לכאורה, למרות שזה לא נכון. אגב, מדינת ישראל לא יודעת להגדיר מי הוא חרדי. היא גם לא צריכה. נניח והיא רוצה, בסדר, נניח שהלמ"ס רוצה. בלמ"ס לא יודעים להגדיר מי הוא חרדי, כי אם זה בן אדם שהוא בעל תשובה. אז לפי הלמ"ס, כשבודקים מה המוסד האחרון שהוא למד, המוסד האחרון שהוא למד זה היה, לא יודע, אוניברסיטת תל אביב, אז הוא לא בהגדרה הזו. ויכול להיות גם משהו הפוך. החרדי שיצא ללימודים גבוהים, כי הוא רוצה להתפרנס בצורה יותר מכובדת בתור מתכנת או בתור עורך דין, אז הלמ"ס אומר, רגע, אני סופר אותו בתור חרדי, אני לא סופר אותו בתור חרדי, אבל בכל מקרה אני אומר שוב, אני לוקח את זה למקסימום, מדובר על בין 2 ל-3 מיליארד פרופורציות, יום שבתון במשק, יום הזיכרון לשואה ולגבורה, יום הזיכרון לחיילי צבא הגנה ישראל ונפגעי פעולות איבה, להבדיל, כן, אבל שני ימי זיכרון האלה עולים למשק, במרכאות עולים, כ2 מיליארד, כי זה ימים שהמשק שובט, כל יום בחירות שעשינו. אז כמה עולים כל החרדים במשך שנה? כמו יום בחירות. 400 מיליארד זה התקציב הכללי. אני שוב מותח את זה למקסימום בצורה מאוד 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 לא שמרנית, לא מגיע ל3 מיליארד. אני משווה את זה לתקציב של הכסף שמקבל תיאטרון הבימה, מעוות צוותא וכן הלאה וכן הלאה, זה פחות או יותר אותו דבר. תאגיד השידור הציבורי. תאגיד השידור הציבורי מקבל כמעט מיליארד, 800... אם גלי צהל וכל זה, כן. אבל אני רוצה להסביר למה כשאומרים כמה עולים החרדים, זה אמירה שהיא ריקה מתוכן. למה? כי התקציב של המדינה, אגב, יש אתר שנקרא Open Budget, הכל שקוף, כל מי שאומר את השקרים האלה, אפשר לבדוק את זה. זאת אומרת, זה לא כל כך מורכב, ממש יש ציורים נחמדים וצינורות שמראים כמה הכסף הולך, מאיפה לאיפה. אנחנו מכניסים למדינה, כמו שאמרתי, לידי מיסים ואגרות, וכשהמדינה מוציאה את זה לחובות ולמשרדי ממשלה. ולכן אני יכול למצוא משהו שקשור לשירותי, משרד לשירותי דת, תחת משרד ראש הממשלה. או אני אמצא משהו בתרבות וספורט, ומתוך זה יש לי איזה 0.7% שגם כן הולך לחבר דתיים, מתוכם יש לי אולי גם, לא יודע מה, 0.02% חרדים שצורכים את זה. אבל אני לא יכול, החישוב כאן הוא לא נכון, כי כמו שאתה ואני משתמשים בכבישים, גם בחור חרדי משתמש בכביש, האם זה אומר, הנה, החרדי עולה לי כסף כי הוא משתמש בכביש? זה עיוות של הנתונים. לא, אם רוצים ללכת ככה, אז החרדים לא נוסעים בשבת, אז הם משתתפים פחות בכבישים. אפשר להביא הרבה זה, אבל בוא נשים רגע את הדברים על השולחן. החבר'ה שכביכול ליברמן טוען שהוא מייצג אותם, מקבלים יותר מהחרדים. הפנסיות, צריך להבין את זה, לפעמים אנשים רוצים להגיד, אנחנו חשוב לנו לעזור לחלשים, ואז הם מעלים במקום 400 שקל, מקבלים 700 שקל. עכשיו, אני באמת חושב שכל אדם מעל גיל מסוים, יש לי לב, אני רוצה לעזור לכל אחד, אבל צריך להבין את ההשפעות התקציביות של זה. זה, העלאה כזו בין 400 ל-700 לפנסיות שהיו בקבוצה מאוד מאוד מסוימת, זה משהו כמו 4 מיליארד שקלים תוספת לתקציב. זאת אומרת, רק הדלטה, רק התוספת, הפער שליברמן רצה לתת, זה יותר ממה שכל החרדים עולים ביחד במשך שנה.
אז חשוב להבין את הדברים האלה, חשוב להבין מה זה אומר, תוספת שכר קטנה. אגב, אנחנו בעת משבר, יש לנו את המוסד הזה שבאמת מושך את המשק הישראלי למטה, שנקרא ההסתדרות, שרק יוותרו על הדמי חבר, הרי רוב האנשים לא עובדים עכשיו, שרק יוותרו על הדמי חבר, מדובר במאות מיליונים שאתה יכול לחסוך כל פעם ולצבור את זה ולצבור את זה. אז בוודאי שיש מקומות אחרים לקצץ, הכסף לא אצל החרדים, הכסף אגב גם לא בניצר לתמר, הכסף במקום אחד, פנסיות, תקציביות, הפרופורציות. הסתדרות. אבל שוב הפרופורציות, 600 מיליארד בערך, הכל המספרים שאני אומר בערך, בסדר, התקציב הוא 397 נקודה. התקציב השנתי הוא בערך 400 מיליארד, פנסיות תקציביות זה בערך 600 מיליארד, חרדים בשנה, הכל ביחד, כולל דברים שהם היו מקבלים גם אם היו שמים כיפה אחרת או בלי כיפה, נניח 3 מיליארד, ואני באמת מותח את זה הרבה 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 למעלה. טוב, מעניין, מעניין הנושא הזה. כותבים לנו כאן לחתוך את הקטע שלך ולריץ אותו ברשת. קודם כל, גם אתם יכולים לחתוך את הקטע שלו ולריץ ברשת, אבל גם אנחנו נעשה את זה. זה בהחלט מעניין. רגע לפני ההפסקה. טוב, יש כאן עוד שאלות, איך מוותרים על ימינה בכזאת קלות? כך כותבים, זה לא שאני אמרתי שמוותרים על ימינה בכזאת קלות. זה ימינה מוותרת בכזאת קלות. אבל אולי... לא בשביל עצמה, אלא הישיבה בממשלה, לא מדבר על תפקידים עכשיו. אנחנו עוד מעט, שאלה מעניינת, עוד מעט אנחנו ניגע בזה. אבל חברים, כל מי שיקח את תקציב המדינה באמת ויפרק אותו ואמר, רן נכון, אפשר להיכנס לאופן בדג'ט, לראות את הכל, לא כולם מבינים, אגב, מה שהם רואים. זה נוח, בועז, אתה נוח. אני יודע, אני יודע, אבל אולי כדאי שם פעם נפרסם את זה ונראה את הדברים האלה, עובדים עליכם בעניין, בעיניים, בעניין החרדי. תקציב, שמשל, אם אני לא טועה, למשל, תרבות וספורט זה 900 ומשהו מיליון. מתוך התקציב. היה תוספת, זה סך הכל תרבות, מדע וספורט, הכל ביחד, יצא בערך 2.3, 2.5 מיליארד. יש כמעט 2 מיליארד וחצי. כלום מזה לא הולך לחרדים. תאגיד השידור הציבורי מגיע כמעט למיליארד שקל בשנה. עם גלי צה"ל וגלגלצ. זה מדהים, המימון שלנו לתקשורת, הוא מגיע לחצי מהתקציב הזה, זה לא יאמן. כן, טוב. אז מנדלבליט, לך תחפש את העבודה בכאן, עדיף, אולי תעבוד שם. במילא אתה עובד עלינו, אז תעבוד שם עלינו, לא במקום אחר. הפסקה קלה ואנחנו מיד חוזרים. כאן הפתוח, חזרנו, חברים יקרים, אחרי שביקשו שנחתוך את הקטע שלך ו... נריץ ברשת, מבקשים שאני אחתוך גם את הפתיח שלי, רונית הסולין ונשים ברשת. אבל הפתיח שלי הוא באורך החקירה של מנדלבליט. שלא ייכנס ברשת, לדעתי. היי, מנדלבליט, אני לא אעזוב אותך, לא אעזוב, לא אעזוב. עד שזה יצא, נמשיך להזכיר את זה כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן. אני במקומך הייתי נכנס לפינה, יושב בשקט, לא מדבר. אתה הרי יודע מה עשית. אתה הרי יודע. שב בשקט. שב בשקט, שתוק כבר. די, ספיק. יועמש, אלק. יועמש אמור להיות יועץ, לא? הוא רועץ, הוא החליט להיות רועץ. טוב, השאלה של יונית על ימינה ועוד מישהו כאן שאל אותי, נכון? מי כאן כתב? זה שלחו ב-SMS, ב-SMS לא יודע מי שלח, במספר 0546, לא נגיד את המספר. איך מוותרים בכזאת קלות על ימינה? זאת השאלה. עומת, אני אגיד את דעתי, קדימה. לדעתי ימינה חייבת להצטרף לממשלה. אני חושבת שהמהלך של הגוש שהיה בשלושת המערכות הבחירות האחרונות היה מהלך נכון. הוא שידר איזשהו קו אחיד לצד השני. וצריך להבין, קווי היסוד, כן, או שפחות של ההסכם הקואליציוני הזה, הם מאוד לאומיים בעיניי. יש פה שני ראשים לממשלה החדשה, אם היא תקום, אם ירצה בגץ, לממשלה החדשה. כובע אחד זה ממשלת חירום, שבאה לטפל בשעת חירום, בימי קורונה, להפוך את הכנסת שלא תהיה כנסת לעומתית לממשלה, אלא כנסת מתפקדת, שהקואליציה שולטת בוועדות הכנסת, כנסת וממשלה שתוכל לטפל במצב הכלכלי, שתוכל לטפל במצב הבריאותי, זה דבר שחשוב מהמעלה הראשונה. ובצד זה, יש פה כמה הישגים לאומיים, ואחד מהם, שהוא בעיניי הישג אולי שיהיה ההיסטורי הגדול ביותר למדינת ישראל מיום הקמתה, זה אם יחילו כאן ריבונות על יהודה ושומרון ובקעת הירדן. זה, הרי אין דבר, הייתי אומרת, כן, יותר באידיאולוגיה של הימין מזה. ואם זה לא מספיק ימני בשביל ימינה, אני לא מצליחה להבין מה כן. תהיה ריבונות בראשון לשביעי כמו שאני אהיה מנדלבליט. אם לא תהיה ריבונות... איזה בגץ קובע, בגץ לא ייתן, ישחק בעתירות, הוא יחכה שטראמפ יסיים תפקידו, ואז אני תעשו עכשיו בחירות. לא, בהחלטה של הממשלה ובתוכניות שלה, זה נמצא על השולחן, זה והקורונה. יכלו לכתוב עוד 30 דברים אחרים. זה שני הדברים שהתעקשו עליהם במשא ומתן הקואליציוני. כלומר, יש פה כוונה אמיתית להחיל ריבונות. טראמפ משחרר את זה. היום גם שמענו שאת מזכיר, כן, שר החוץ האמריקני, שאומר אותו דבר, מזכיר המדינה, אומר אותו דבר. אנחנו מבינים שיש פה, בדיוק, שיש פה נכונות לאפשר לנו לעשות את המהלך הזה. עכשיו, נכון שימינה יכולה להצביע על המהלך הזה גם מבחוץ, אבל את לא רוצה להיות חלק מפלגה, את לא רוצה להיות חלק מהמהלך ההיסטורי הזה. זאת ממשלה, אבל אם תצביע בעד, זאת ממשלה.
ממשלה לאומית מהמדרגה הראשונה. אגב, גם לגבי סיפור הוועדה למינוי שופטים, ההחלטה שהגיעה פה היא החלטה סבירה, היא לא שונה לצערנו אמנם ממה שהיה בממשלה הקודמת, אבל המצב יישאר כפי שהוא, גם לגבי מינוי בכירים, כלומר, אני לא רואה פה איזשהו שינוי כל כך דרמטי שימינה צריכה לצאת לממשלה. מה שכן, וזה מובן, שבגלל שהוחלט על ממשלה פריטטית, בגלל שגנץ מתעקש לקחת כל כך הרבה תפקידי שרים שאין לו כבר למי לחלק, אז לצערנו יש פחות תפקידי שרים כרגע לחלק בימין. אבל שוב, האידיאולוגיה נמצאת פה על השולחן, וזה הרבה יותר חשוב מכל תיק שכל אחד ואחד אחר ייקח מכם. תהיו בממשלה, תשפיעו מבפנים, ותיקחו אותה בדיוק לכיוון הזה של הריבונות. אני לא מסכים. אני אגיד ככה, קודם כל... איזה כיף שאצלי אין הסכמה באולפן. איזה כיף. קודם כל, הרעיון של ממשלת אחדות, בדרך כלל, זה כשיודעים מי השחקנים ואומרים יש איזושהי עת משבר, ולכן אנחנו צריכים להיות ביחד. בואו נודע על האמת, הסיבה היחידה שאנחנו לוקחים, אנחנו, כן, שמדינת ישראל לוקחת כאן את כחול לבן לממשלה, זה מכיוון שלא רוצים לצאת לעוד בחירות, וזה לא שומרים טוב, אלה אנשים עם המון המון ניסיון, וכמו שהיה בתקופה שניקח גם איזה, גם חבר'ה מהליכוד, וגם בני בגין גם כן, מנחם בגין עזר גם כן בזמן ששת הימים, למרות שהוא לא היה בקואליציה, כי היה איזושהי עת חירום. לא זה המצב. נותנים פה לאחדות בשביל הרגשות של הציבור, כי אנחנו חברה שסועה כרגע, אנחנו רוצים להוריד את הלהבות. זה האחדות פה, אגב, איזה אחדות? זה לא אחדות, זה ממשלת חירום לאומי. בדיוק, לכן אני אומר, זה לא באמת אחדות, אין פה שום דבר במובן הזה. זה אחד. שתיים, אני לא חושב שזה ממשלה לאומית, הייתי אומר, זה ממשלה פרווה, אני לא כל כך מרוצה ממה שיש שם, בטח שהתיקים המאוד מאוד חשובים דווקא הולכים לצד השני. עכשיו, אני יכול להבין את הביקורת כלפי ימינה, מכיוון שאומרים, אתם מעט חברי כנסת, אין סיבה שתקבלו כל כך הרבה שרים. אבל מצד שני, כמה כחול לבן מקבלים? זאת אומרת, הסיבה שכחול לבן מקבלים כל כך הרבה שרים, זו לא התרומה הייחודית שלהם לעשייה במדינת ארץ ישראל. זה כי צריכים כרגע אצבעות שיצביעו. אז אם שם פחות או יותר כל בן אדם מקבל תפקיד או שר או סגן שר, אז אני יכול להבין שמימינה תהיה דרישה שתאמר, אז אחד את שניים אצלנו יקבל תפקיד של שר או סגן שר. עכשיו כבר בכיוון של שני שרים וסגן. ואני רק רוצה לומר, לעומת כחול לבן, השרים שהגיעו מימינה, באמת, יש לי אג'נדה, אני מאוד, אני חושב שהשר בנט עושה עבודה נפלאה, אני חושב שאילת שקד עשתה עבודה נפלאה, ואני חושב שסמוטריץ' עושה עבודה נפלאה, ואני חושב שזה משהו שיכול לקדם כרגע איזושהי אג'נדה. אז אני לא יודע, אני לא בטוח שזה... טוב, אני אגיד לכם את דעתי. מפתח של אחד לשתיים, סליחה, בגוש הימין, אנחנו מבינים שאם גנץ נוצר פה... שלמה, משתלט לך על הסידור, לא מעין את הסף של שלכם. מה זה אחד לשתיים? ומה מפתח של כחול לבן, אחד לאחד? אבל זה בדיוק עניין, אתה אומר שזה לא אידיאולוגיה, בסוף אתה אומר, זה כמה תפקידי שרים הם יקבלו. לא, רגע, שנייה. זה לא עובד ככה. אי אפשר. אם כל גוש הימין מקבל אחד לשלוש או אם אנחנו אומרים, הרי מה הבעיה? יש כבר יותר מדי שרים ויותר מדי סגני שרים, לתפיסת עולמית צריך להיות בין 10 ל-12, אבל יאללה, כבר הבאנו 30 ושרים וסגני שרים, אז מה, כואב שיהיה עכשיו עוד שניים? כאילו, על זה זה ייפול? אני מנסה להבין, הייתה פה נאמנות, היה כאן גוש ימין, היה כאן עמידה מוחלטת מאחורי נתניהו בכל השלוש מערכות האלה. נראה לי מוזר, לא יכלו לתת עוד שני תפקידים? אני אגיד לכם את דעתי. אני קודם כל אומר תמיד, ואני אומר את האמת, אני מאוד אוהב את בנט ברמה האישית. גם מכיר אותו טוב, וגם את הילד שקד אני מאוד אוהב, אפילו, אני אוהב מאוד את סמוטריץ', באמת, אני מעריך מאוד את האנשים האלה, וגם את הרב רפי פרץ, אני מאוד אוהב, את כל האנשים האלה אני מכיר גם אישית, אוהב אותם ומעריך אותם כאנשים, אוקיי? אגב, רפי פרץ, הדוברת שלך הוציאה הודעה בשבת, משרד החינוך בבית היהודי. בשבת הוצאתם הודעה, באמת, קשרתי לך, לא ענית לי, אז אמרתי, נגיד את זה בשידור, אחרת לא הייתי אומר. אבל הדוברת שלך הוציאה הודעה בשבת, פעם באת ענה לי, שמע את זה בשיחה רק, ולא כל עם ישראל. טוב. אבל ב-1948 יצא שבת בירושלים, שבת אחרונה, 1947, סליחה, 1948 יצא הודעה ארוכה, יותר מהפתיח שלי על מנדלבליט. שאלתי את הדוברת, כתבתי לה, תגידו, אם אתה היה ההודעה הזאת, האם היא חדשה מעכשיו לפרסם אותה בכאילו, או יום שישי? לא, עכשיו. אמרתי לה, אבל רק עכשיו יצא שבת. אמרתי לי, לא, יש לנו דוברת זריזה בירושלים. שתבוא לעבוד אצלי. פי 4 מזכורת, אם היא כותבת כל כך מהר, בדקה. הודעה. מי כאן הודעה חדשה? אדון רפי פרץ, אתה הבית היהודי, נשארת אומנם מנדט אחד, אבל תשמור קצת על הערכים, קצת במשרד שלך על חלילים שבת. ואפילו עם ציטוט שלך דחפו בפנים, שאותו בטח נתת לפני, ברור לי. אבל תבדוק מה קורה אצלך בבית, אדון רפי פרץ. ככה לא מתנהלים. טוב, כי אי אפשר לבקר רק את ליברמן, ובמשרד הזה שאמור לשמור הבית היהודי, יש רק בית. חבל. טוב, זה לא קשור, אבל תן לי, תנו לי רק להשלים. כן, לא, אני חייב, היום אני מנדלבליט הדליק אותי היום לגמרי עם המכתב הזה שהוא הוציא, נדלקתי. טוב, אז אני באמת, אני מעריך ברמה אישית את האנשים האלה, באמת, זה גם אנשים שיודעים לעבוד.
אין פה משחקים, וגם אוהבים לעבוד. לא רק יודעים לעבוד, גם אוהבים לעבוד. ומי שרואה אמונים לציוצים, סמוטריץ' כל הזמן עונה, וזה, ואמונים, הם בעניינים. הם לא מתעלמים מאנשים, באמת, גם מי שמפנים אליהם לכל מיני בעיות וכאלה, הם פותרים, לטוב, לרע, לא משנה, אבל עובדים. אבל לא יכול להיות שמפלגה פקקת 6 מנדטים, כן? תחזיק קודם כל בתקים בכירים, כשלא צריך אותה בממשלה, לא צריך אותה. אני לא מסכים איתכם לגמרי, נאמנה לנתניהו, היא לא הייתה נאמנה לנתניהו, היא נאמנה לעצמה. מה היה יושב בנט עם יזבק? עם מי הוא בדיוק היה יושב? עם מי הוא יכול להגיד שהוא נאמן לו? לימין שמריץ את נתניהו, או לשמאל שמריץ את כחול לבן? עם מי הוא בדיוק יכול להיות? הליכוד אבל כרגע הולך עם כחול לבן. אני מדבר על מה היה. אתה אומר היה בלוק. הבלוק הזה היה ריאלי עד שבוע שעבר. מבחינת לשמור על זה, אין פה משחקים, יש או נתניהו, אתם לא רוצים, תמליצו על מישהו אחר. הם לא נאמנים לנתניהו, הם נאמנים לעצמם. אין אף פוליטיקאי שנאמן לנתניהו, הם כולם נאמנים לעצמם. באינטרס שלהם היה עדיף ללכת עם נתניהו. מי שעשה את בלוק הימין כזה בלוק חזק, זה נתניהו. מי שהביא 36 מנדטים, זה לא בנט. בנט, איילת שקד, סמוטריץ' ורפי פרץ, מה לעשות, חברים טובים, אנשים שאנחנו אוהבים אותם, הם כישלון. 6 מנדטים מ3 מפלגות, זה וחד כישלון. בנט לבד היה לפני כמה שנים 12 מנדטים, זה חתיכת כישלון. שר אחד אולי מגיע להם על הכישלון הזה. אנחנו במצב הזה גם בגללם. גם בגללם. הליכוד לא קיבל יותר מנדטים על חשבון בנט. לך ליהודה ושומרון, יש הרבה אנשים שלא באו להצביע לבית היהודי, בכלל לא הצביעו. נכון, שיעור ההצבעה שם היה יותר נמוך מהצביעות של הליכוד. ולא רק שם, בקריית אתא, העיר שלי, זו עיר שיש בה הרבה בית יהודי, יש שם אנשים שעושים עבודת קודש, כמו ארי מייזלס בשביל הבית היהודי, אנשים לא באו להצביע. למה? שיסתכלו על עצמם. לא בנתניהו, נתניהו הביא 36 מנדטים עם כתבי אישום. הבן אדם הזה, אם אתה מזיז את בגץ החוצה, מביא 40 מנדטים. חבר'ה, זה לא... עכשיו, אם אתה יש לנו עובדות, בחירות אחרי בחירות, האיש הזה מרסק את כולם. לא ילכו איתו? עם מי הם ילכו? עם יזבק? עם אחמד טיבי? עם מי הם ילכו? אז הם לא נאמנים לאף אחד, ואין אף אחד לא נאמן לאחר. גם נתניהו לא נאמן להם, בואו. אני לא עכשיו מייצג את ראש הממשלה. אין נאמנות בפוליטיקה עצום מהסרט הזה. יש כדאיות. אורלי לוי, ממש נאמנה. עשתה מעשה. היא עשתה משהו חכם, שכנראה אבא שלה אמר לה, גברת, אני קצת מבין בפוליטיקה, אם את לא רוצה להיעלם, תלכי איתו. אתה מכיר את המשפט באנגלית, אתם לא יכולים לנצח, תצטרפו. פשוט, זה מה שעובד. עכשיו, החבר'ה האלה צריכים לקבל 2 תיקים ולסתום את הפה, להגיד תודה ולהיכנס, כי איתם או בלעדיהם אפשר להעביר ריבונות, אפשר להעביר את הכל, זה בהסכמים. אי אפשר בגלל בגץ, אני רק אומר מבחינת ההסכמים. כן, אפשר לעשות עוד הרבה דברים. הם לא ילכו נגד בנייה יהודית בזה. ומצד שני, הם ימשיכו להרוס ביצר. גם מבחוץ וגם מבפנים, מה כנראה. לא יודע, זה לא קשור עכשיו לנושא, והייתי חייב להכניס גם אותו. אז אני לא מאמין בנאמנות בנושא הזה. רגע לפני הפרסמות, בנה היום, אני דיברתי כל השבוע, אני מחר לא מדבר מילה בתוכנית. אני בא, מסיכה, לא מדבר. חפרתי. טוב, רינת כותבת, נתניהו עבד, עבד גם ברשת, גם בשטח. אלי חדבי כותב, בנט ושקד הם כישלון פוליטי ענק. צריך לומר, להזכיר ששני אלה גם לא נכנסו בבחירות הקודמות. אפו. נכון. אפו. ומכלום, נתניהו נתן לו להיות שר ביטחון. מכלום. צריך לומר את האמת, נכון, שזה האינטרס של נתניהו, לא מאהבת מרדכי, אבל זו פוליטיקה. ופוליטיקה לא משחקים את המשחק של אני נאמן. אתם לא נאמנים, אף אחד לא נאמן לכלום. טוב, חנה יפה כותבת, זה מה שקורה בימינה. יותר מדי טבחים, המטבח שלהם. הזכרתם לי מטבח, אז אני צמא ורעב, הפסקה קלה, ואנחנו מיד חוזרים. האולפן הפתוח חזרנו, אני מדבר מהר כי גנבתי מלא זמן קודם. אני רוצה לדבר איתך על הנושא של הטירוף הזה בדנמרק. שימו לב לסיפור הבא, אליך רן. אחלה, אז מה קורה בדנמרק? יש להם אגודת התנך של הדנים, ובעצם הם הוציאו תנך חדש. אבל מה? החליטו שהמילים ישראל לא מתאימות. אז הם מחליפים את זה. לפעמים הם נחמדים ואומרים המקום של היהודים, ולפעמים אומרים אנו, למשל אני מצטט, הנה לא ינום ולא ישן, שומרנו, זה ששומר אותנו. ככה... קונטרול, רן מדבר, לא אני, אז יופי, תודה, באמת, כן. אז זה משהו מעניין שהם אומרים, אנחנו לא רוצים כל כך את החיבור הזה לישראל. למה? הם אומרים שזה יכול לבלבל אנשים, ישראל, עם ישראל וארץ ישראל, שזה לא יבלבל אותם עם מדינת ישראל.
אגב, מעניין, יש עוד איזה מדינה שקיימת היום, והשם שלה מופיע גם כן בתנ״ך, מצרים, אבל את מצרים הם השאירו הכל בסדר. זאת אומרת, בני ישראל לא יצאו ממצרים? כאילו, איך זה עובד? אז הם שינו את זה בערך 60 פעם, אני לא אמרתי לתנ״ך. אבל צריך להבין למה הם עושים את זה, למה הם עושים את זה. יש תיאוריה שנקראת תיאוריית ההחלפה. אוקיי, זה ה-replacement theology, הותקפתי כאן בשידור חי על ידי זבוב. מנדלבליט שולח לנו עזנות. אולי זה רובוט קטן. יש תיאוריה שנקראת תיאוריית ההחלפה, שבעצם אומרת בזרם מסוים אצל הנוצרים, הם אומרים שהאל נטש את עם ישראל, ועכשיו הם ישראל החדשה. מה הרעיון של הדבר הזה? בעצם לנתק את הזכות שלנו על הארץ שלנו. מותר לך להיות יהודי בגלות, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, אבל ברגע שאתה אומר, עם ישראל, ארץ ישראל, תורת ישראל, זה בעייתי. זה מראה שהכתבים שלנו נכונים, הכתבים שלהם לא נכונים. אני מניח שזה חלק מהמהלך הזה, זה משהו שזה לא פעם ראשונה שעושים את זה. אגב, מבחינתי זה סוג. תגיד, אין פה עבירה על החוק? לא, זה לא עבירה על החוק בכלל, אנחנו, יש חופש... לא, מה זה חופש? אם אתה קורא לזה תנ״ך, אם אתה קורא לזה משהו כזה... זכויות יוצרים. כן, לא, לא, זה יש שינוי מהסיפורת המוכרת. צריך לזכור שיש הרבה... ספר הכי גדול בעולם, הכי... יש הרבה תרגומים לתנ״ך, לשפות שונות. רק באנגלית אפשר לחשוב על כל מיני תרגומים שונים. למשל, יש קינג ג'יימס בייבל, שזה השפה של לינקולן משתמש בה, 4 score and 7 years ago. יש סוגים שונים של תנ״ך. אגב, אחד הדברים הכי ברורים שרואים זה ב... עשרת הדיברות שאצלנו זה לא תרצח, מתורגם לאנגלית, thou shall not kill, לא תהרוג. הבדל מוסרי מהותי, זאת אומרת, אם בדת של היהודים מותר לבצע הרג בשביל הגנה עצמית וכן הלאה, בנצרות, לא יודע כל כך איך זה יסתדר עם מסעות הצלב, אבל זה לכאורה... אז שאני אגיד לך מה כתוב אצל דאש, לא תעז, לא לרצוח. אבל בכל מקרה לא, אבל הפואנט הזה שזה מעניין שזה קורה עכשיו בדנמרק. עכשיו, צריך להבין למה. זה דרך להראות שאני לא נגד יהודים, אני ממש בסדר עם היהודים. יש לי בעיה עם היהודים הקטנים האלה שנקראים ציוניים, כי הם רוצים לממש את הריבונות שלהם בארץ ישראל, עם זה יש לי בעיה, אבל שלא תחשבו שאני לא בסדר עם שאר היהודים שקיימים. התפיסה הזו, אני קורא לזה אנטישמיות רכה. למה רכה? כי הם לא באים עם רובים ויורים בנו, אבל בעצם הם מנסים לבסס את התשתית הרעיונית שמאחורי זה. כי אם היהודים יכולים להיות דת, עצמאית, שבן אדם הולך לו באירופה עם הדת היהודית שלו, זה בסדר, אנחנו מכבדים את זה. ואם מרביצים לו, אנחנו נעשה איזה השטג, אני ממש מרחם עליו. אבל לא יכול להיות שיהיה חיבור דתי, לאומי, היסטורי, תרבותי וכן הלאה, של עם ישראל לארץ ישראל. וזה הדבר שמאוד מעצבן בכל הסיפור הזה. מעניין. כן, זה בהחלט חלק מהאנטישמיות... גם לך יש תנ״ך משלך? לא, זה מאוד... זה בהחלט חלק מהאנטישמיות החדשה שאנחנו רואים אותה כל הזמן, שהתחילה באירופה, שוב, יחד עם הגל של ה-BDS, ההפרדה בין הדת היהודית והלאומיות היהודית. אגב, זה גם הסיפור עם הפלסטינים. חוסר נכונות... באולפן הזה לא אומרים פלסטינים. חוסר הנכונות של אבו מאזן, להכיר פעם אחר פעם בקיומה של מדינת ישראל כמדינה של העם היהודי, מדינת לאום יהודי, זה חוזר את הסיפור. הוא אומר, אני לא נגד היהודים, אני לא אנטישמי. הנאומים, אגב, שהיו עכשיו בכנסת של חברי הכנסת מהרשימה המשותפת על היהודים שנרצחו בשואה, שוב, כיהודים, כאנשי דת היהדות שנרצחו בשואה. אבל לדבר על הלאומיות היהודית, על הלאומיות של העם היהודי, פה בדיוק נכנסת האנטישמיות החדשה, שמנסה לעקר את הזכות הלאומית שלנו בארץ ישראל וכעם, כזהות לאומית ולא רק כזהות דתית. אגב, עשרת הדיברות מופיעות בתנ״ך הזה, מעניין. כן. כן? כן. אז יש את העניין הזה שלא לשקר. זה קצת פוסל, זה לא בדיוק שכתוב לא לשקר, נכון? לא תענה בערך חיית שקר, כאילו עדות שקר, אבל זה אותו דבר, זה עדות שלהם. בשקר. כן. מעניין העניין הזה. דנים עלק. טוב, אנחנו יודעים מה תרומתם של דנים אלינו, ליהודים. רגע, חשוב לומר שגם בדנמרק... כלב דני, זה הדבר היחידי שאפשר... גם בדנמרק, כמובן שלא כולם תומכים בדבר הזה, זה אגודת התנ״ך של דנמרק, זה זרם מסוים. אנחנו מסתכלים על הנוצרים, כאילו זהו, נוצרים, אבל כמו שביהדות יש הרבה סוגים, גם בנצרות יש הרבה סוגים. יש כאלה שהם יותר אוהבי יהודים, ויש כאלה שהם פחות אוהבי יהודים. זה לא מייצג את כל הנוצרים בדנמרק. זה מדינה שעדיין נשמע לעבוד שם. דיברנו קודם על בנט וזה, ואז הזכרתי, זרקתי את המילה יצער, וכבר שואלים אותי בעניין הזה של כל הנושא הזה של יצער, ואיך כוחות הביטחון באים ומפנים. בתקופה כזאת, זה לא רק בתקופה כזאת, זה בכלל. כן, לא, תראה, אני אגיד ככה, שאני... מעוניין להכיל ריבונות על כל יהודה ושמרון, הכל, כולל שכם, ג'נין ושאר הדברים האלה שלא מעניין אותי כרגע מה השמות שלהם. אני נגד בנייה שהיא לא חוקית. אני יכול להגיד, יש פה בעיה אם מישהו בונה לא חוקי. בכל מקרה, יהודי, ערבי, הרצליה או יצר. אבל יש פה עניין משונה לגבי תיעדוף המשימות שלך כרגע בצהל. יש איזה 6 מבנים, כן, בואו, אנחנו מדברים על איזה כמה קרוונים, 4 קרוונים, בית כנסת קטן ועוד איזה דירת רווקים.
לשלוח עכשיו 500 חיילים. אין לנו מה לעשות בישראל, אין בקטאבים, אין שום בעיות. אין קורונה. אין קורונה, 500 חיילים שחיילים לישראל. זה נראה לי מוזר, זה נראה לי בסדר העדיפויות, זה מעליב אותי. כי יש לי בעיות שאני רוצה שיטפלו בהם, שלא יזרקו אבנים על היהודים שנוסעים שם בדרך. זה לראות טוב בעיני השמאל. אז זה... פשוט כך, בימין יש כאלה שרוצים לראות טוב בעיני השמאל. שלא יגידו עליהם, שלא יגידו עליהם. עכשיו, צו כזה, מי חותם עליו? לא סבתא שלי. שר ביטחון. זכה לברכה. שר הביטחון. נכון, נכון. מי חותם? הוא הריבון ביהודה ושומרון, מה לעשות? הוא הריבון. אז אדון בנט, תשקיף מיצר למסגד שם, מרחק אווירי על ידי 150 מטר, מסגד בלתי חוקי. אנחנו יודעים שמשתתים... לך תהרוס אותה בבוקר, לא צריך 500 חייל. השרה, תוריד את המבנה הזה. יש שם עוד חצי מהמבנים בלתי חוקיים. אם לא כולם, אני לא יודע. יכול לא חסר איפה. אז ללכת להרוס דווקא אצל היהודים. אגב, אני יותר קיצוני ממך. אני לא חושב שצריך להרוס אותם בכלל. למה? זה לא... סדר עדיפוי. כל פעם שאתה פונה... יש כל כך הרבה בנייה בלתי חוקית. כל פעם שאתה פונה למנהל האזרחי, באיזה משהו, למה אתם לא עושים, הם עונים לך את התשובה המקסימה. סדר עדיפויות. יש סדר עדיפויות. זאת אומרת, קודם כל עדיף לפגוע ביהודים, וערבים, זה לא בוער עכשיו. הסדר העדיפויות במדינה נורמלית, אתה מדבר איתי בלוק, לא בלוק, קודם כל שיפול להם הבלוק הזה שחוסם להם את הפרצוף, ושהם יבינו, לכו תפרקו מאות אלפי יחידות של ערבים. אגב, כשדיברת על התקציב, כן? מאות אלפי ערבים לא משלמים מיסים, כל אלה שבנו לו בלתי חוקים, לא משלמים. אין ארנונה, אין כלום שם, לא? לא משלמים את הדברים האלה. חרדים, כתב לי פה מישהו שיש לכל המשפחה שלו 15 דירות מכספם, שהם משלמים גם הכל, והכל. סתם נתן לי דוגמה, 15 דירות שקנו בעמל כפיהם במשך השנים. במגזר הערבי יש מלא שיש להם בנייה ערבית בלתי חוקית. כמה בדואים משלמים מיסים? לא, אני שואל אתכם, בואו, אני לא יודע, אני שואל. כמה הבדואים של מימיסים? תלוי, בידים של הצפון. איפה ליברמן? הרי אכפת לו. איפה אדון יאיר לפיד? איפה הכסף? אכפת לו, לא? לך לבדואים, נראה אותך גבר, כנס שם לבדואים, תשאל אותם למה אתם לא משלמים. בוא נראה אותך. ואם אוכלים בנייה בלתי חוקית בשטחי C, אז בוא נראה מה עם כל ההשתלטות על אדמות בשטחי C. בדיוק, חאן אל אחמר משלמים הכי טוב פה מיסים. משלמים, בגלל זה לא מפרקים אותם, הם כל כך חיילים למדינה. זו נקודה חשובה, בזמן שכן מדינת ישראל משקיעה כל כך הרבה אנרגיה, אנחנו נורא נאיבים אולי, משקיעים כל כך הרבה אנרגיה בלהיות בסדר עם כולם ורוצים לתת כסף למחבלים שנמצאים בעזה, הצד השני פועל, הצד השני מגביר את קצב הבנייה הלא חוקית שלו ביהודה ושומרון. זו תוכנית אסטרטגית, הם מבינים שאנחנו כרגע עסוקים במשבר פה, יש פחות כוח של צה"ל שעושה את כל הסיורים ביהודה ושומרון, כמו שאמרת, התיעדוף לא נכון, לכן אני חושב שמישהו בונה לא חוקי, לא אכפת לי מי זה לא בסדר שבונה לא חוקי, אבל בתיעדוף מוזר לי שהשישה מבנים הקטנים האלה, שאפילו עליהם כוח מטורף של 500 חיילים או לא יודע כמה, בזמן שאני יכול לדבר על אלפי דירות שנבנות מהצד השני, ולא עושים איתם כלום. מעניין אם אפשר להשקיף מהבית של הרוצח של רינה, זכרה לברכה שם רבי, שם הבית שלו, להשקיף על ההריסה שם. כי את הבית הזה עוד לא הרסו. אפשר לשים שם עמדת צילום. להבדיל, כמו משטרת ישראל, שהיום הצעתי למי שרוצה לעשות חתונה, פשוט להגיד שהוא הולך להפגנה. ולהודיע למשטרה, לא להגיד שהחתן והכלה באים, לעשות הפגנה, להגיד למשטרה, משטרה תסמן לכם איקסים, איפה לעמוד בחתונה, תעמדו 200, תפגינו גם על משהו, סתם. עם דגל שחור. כן, לא צריך דגל שחור, תפגינו משהו, כי מותר גם לימנים להפגין. תפגינו משהו, והמשטרה אפילו תעשה לכם סרטון תדמית. איזה יופי. חשבתי שחתונה זה הפגנת אהבה, אחד לשני, מפגינים את האהבה שלהם. כן, הפגנת אהבה, יפה. בוא, מעניין. מעניין איך בגץ יסתכל על זה אחרי שזה יגיע לפתחו. אבל משטרת ישראל מבזבזת זמן על צילומים בהפגנות, להראות מלמעלה, איזה יופי, תראו כמה הפגינו. הפקקתם משטרה, כל זה קורה בימין ואצל ביבי, זה פשוט מדהים אותי. חבר'ה, תנוחו, זה לא כזה ימין. מה? אני, יש לי המון הערכה לנתניהו, אני אומר את זה כל פעם, אבא שלו זה סוג של גיבור שלי. אנחנו לא בכזו ממשלת ימין. מה זה לא ממשלת ימין? היא לא כזאת ממשלת ימין. הממשלה ה-34 או הממשלה שתקום? הממשלה ה-34 הייתה הממשלה הימנית ביותר שהייתה במדינת ישראל. אולי היא לא מספיק ימנית בשבילך, אבל היא הייתה הימנית ביותר. דה פקטו, הממשלה הימנית ביותר, מבחינת כל ההישגים שהיו לו עד היום. זה שתמיד, רגע, תקשיב עד הסוף, זה שתמיד יש בסוף איזה עשרה ימנים, כן, מפוברקים, כמו כחלון, עם 10 מנדטים, אחר כך עם 4 מנדטים, שיש להם וטו
על החלטות הממשלה ולא נותנים לעשות שינויים נגד בגץ, זאת הבעיה. זה לא שהממשלה לא הייתה עם זה, שנכנסו שם כמה כוחות שמתחזים לימנים, ולצערנו זה מה שקרה בעשור האחרון. אז מספיק לדבר על עידן נתניהו כאילו לא עשה מספיק. הוא עשה המון בהינתן בהרכב הקואליציוני שהיה לו. יש גם ליברמן שיתף פעולה עם יזבק. וליברמן עכשיו משתפים פעולה עם יזבק והפילו ממשלות ימין. לא היה עד עכשיו הרכב, כמו שאתה ואני אולי חולמים עליו, של 61 אצבעות של ימין אמיתי. תמיד נכנסים לשם, פעם זה בני בגין ודן מרידור, ואחרי זה זה כחלון. אבל בסופו של דבר, ה-34 מכל הממשלות שהיו עד היום במדינת ישראל הימניות, הייתה הימנית ביותר. אז את חיזקת אותי במה שאמרת, כי לא הבאתי שום ביקורת על נתניהו. אמרתי, הממשלה לא הייתה כזו ימנית. לממשלת ימין יש שלוש רגליים עליהם היא צריכה לעמוד. אחד זה ריבונות ביהודה ושומרון, שתיים זה כלכלה חופשית. אנחנו נספיק בשתי דקות לדבר על הנפט. והממשלה הזאת הביאה את ההישג... לא, אז אנחנו מחר נביא אותך שוב. והממשלה הזאת הביאה את ההישג הכי גדול מבחינה היסטורית בעניין הריבונות. תוכנית המאה לא נולדה, אתה יודע, באבחה אחת. זה שלוש שנים של עבודה יסודית של נתניהו. זה לא היה קורה. תוכנית המאה זה לא ימין. אבל די לזלזל עם זה, די לזלזל בזה. זה לא קרה, זה בחלום הכי ורוד שלך. לא חלמת שידברו במדינת ישראל היום על ריבונות, על יהודה ושומרון. לא חלמת שזה יעבור בצורה כל כך ברורה וקלה, כשלפני עשור דיברו על שלום עם ביטחון. המילה שלום נעלמה מהלקסיקון, ונכנסה המילה החלת ריבונות. את מרוצה? אני מרוצה, ואני חושבת שמה שקרה פה הוא שינוי היסטורי, צריך להעריך אותו, וצריך לקוות שגם הוא יצא לפועל. אבל זה שינוי היסטורי, אי אפשר לזלזל בזה. אני מאוד מעריך את זה, אני לא מרוצה עדיין. אני חושב שיש לנו עוד הרבה הרבה... אז תביא יותר משישה מנדטים בבחירות הבאות. אני לא... בוא נרוץ יחד. איך נקרא למפלגה שלנו? אני קוראת לה ליכוד. אנחנו צריכים לחזק מימין. הרגע דיברנו על זה, שאין ימין. לא, אני חושבת... טוב, כותבת לי כאן אסתר לדני. אני מזמינה אותך, בועז, לבוא אלינו ולראות מה קורה ליד הבית שלנו. הכפר קלנסווה שנכנס לשטח של מושב תנובות. בכל לילה נשמעות יריות. לצלם, לשלוח ל-04, נדבר על זה, באמת. ולצל, אני ממליץ, כדור לראש לכל מי שיורה שם ועושה בלגן, פשוט לחסל אותו. לאסוף את הנשק. לחסל אותו. אם נמכור את הנשק שנאסוף, יהיה פה כל כך הרבה כסף, לא יהיה בור. אם יש מחבלים, צריך לחסל אותם. בור תקציבי. טוב, תשמעו, זה מדהים. רגע, יש פה גם מישהו כתב שאני צבוע. רגע, אני אוהב לקרוא את ההודעות האלה. מי כותב לי כאן? שלומי נפתלי. בוא, אז אל תהיה צבוע. כשאתה תוקף את צהל, אתה תוקף את בנט. אבל כשאתה תוקף את המשטרה, לא ראיתי שתקפת את גלעד ארדן. בוא נעשה לך קצת סדר, אדוני. אין קשר בכלל בין מה שאמרת. ביהודה ושומרון, הריבון הוא שר הביטחון. בארץ כולה, הריבון הוא, מי שקובע, הריבון, ראש הממשלה. השר ארדן, יש לו את הבאגים שלו, יש לו גם הרבה דברים טובים שהוא עשה. אני, לגבי המשטרה, תוקף את המשטרה. זו, השר בנט, השר ארדן לא שלח אותם לעשות איקסים. הוא גם לא שלח אותם לסקר הפגנה שהיא נגדו ונגד הממשלה שלו. אני צבוע? לא, אני חושב שאני הגיוני. זהו, תראו איך עושים לי שרוצים לזרוק אותי מהתוכנית. שמים לי את המנגינה כבר אתך, בוא, צא, כבר נגמר, 10. ככה אתם זורקים אותנו. לימור סמים יאן דרש. ערב טוב. ערן בר שפט עם הכפפות. ערב טוב לך, והזבוב גם לך ערב טוב, שהגיע אותנו כאן בתוכנית. תודה לכם, חברים יקרים. עד כאן מהאולפן הפתוח. אנחנו נהיה כאן גם מחר, לקראת השבת, עם עוד תוכנית מעניינת של האולפן הפתוח, תוכנית רגילה, בשעה 10. המשך צפייה מהנה, לילה טוב, ובעיקר, שמרו על עצמכם ועל ההוראות. לילה טוב.